מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיתן עמי. ערב שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת וישב, עוסקת בעיקרה בניסיונותיו של יוסף הצדיק. ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. אומרים חז"ל במסכת סוטה, שיוסף הצדיק חשב הפעם מלאכתו. אלא שדמות יוקנו של אביו נראתה לו. כך אומרים רזה במסכת סוטה. אולם נשאלת השאלה, בפסוק עצמו כתוב דבר אחר, שיוסף אמר לאותה אישה, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת, וחטאתי לאלוקים, הרי האדון הפקיד אותי להיות אחראי על הבית, וזה מה שטען יוסף, אני לא רוצה רק מצד בן אדם למקום, לא לעשות את המעשה שהוא עבירה, אלא גם זה לא מצד בן אדם לחברו, אני לא יכול להיות כפוי טובה כלפי האדון. ולכן יוסף שעמד בניסיון, הוא נקרא יוסף הצדיק, נשאר זה דרגתו של מי שעומד בניסיון. אם כך, נשאלת השאלה, מדוע החז"ל אומרים שיוסף התגבר משום שראה דמות דיוקנו של אביו. בנוסף לכך אומר הירושלמי במסכת הוריות, שהכוונה היא שיוסף ניצל בגלל זיו עיכוני של רחל נראתה לו. לא בגלל דמות יוקנו של האבא, אלא דמות יוקנה של האימא. מה יש בדמותה של רחל שהשפיע על יוסף יותר מדמותו של יעקב אבינו? למה מתכוון הירושלמי? כתוב בפסוק במשלי, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. האבא בדרך כלל מחנך מה מותר, מה אסור, מה כשר, מה טרף, אבל האמא יותר שמה דגש על הדברים שזה המנהגים של המקום. הרשב"א בתשובות כותב שמהפסוק אל תיטוש תורת אמך לומדים שאסור לאדם לשנות ממנהג אבותיו גם בדברים שזה לא בדיוק בגדר המותר והאסור. יוסף הצדיק היה במצב כזה שעל פניו היה יכול לעגל פינות. כולם בזים לו, האבא לא מתעניין, האחים מכרו אותו, וכל הצרו עברו על יוסף. אז זה אומר הירושלמי, בשעה כזו קשה, בגלל שהוא נזכר בדמות דיוקנה של אמו, של אל תיטוש תורת אמך, שהחיים מורכבים לא רק מהאסור והמותר, לכן הוא ניצל. הגמרא ביומה אומרת, יוסף מחייב את הרשעים, שאם יבוא אדם ויגיד לא יכולתי לעמוד בניסיון, יאמרו לו במה אתה שונה מיוסף. ולכאורה זה לא מובן. מה פירוש במה אתה שונה מיוסף? הרי אצל יוסף דמות יוקנו של אביו נראתה לו, דמות יוקנה של אמו נראתה לו. אז איך אומרים שזה דוגמה לכל אדם ישראל בשעת הניסיון שלו. אומר התניא בפרק י"ט, נר השם נשמת אדם. הנשמה של יהודי משולה לנר, כמו שהנר תמיד עולה כלפי מעלה, אותו דבר נשמתו של האדם. יש דבר בנפשו של האדם שנקרא אהבה מסותרת. מתי היא נגלית? אומר התניא, בשעה שבא ניסיון לאדם, אז האדם כבר לא נמצא לפי הכוחות הטבעיים שלו, ואז יש יכולת לאדם לגלות בתוכו דברים שעד הרגע הוא לא חשב שזה קיים בתוכו. זוהי האהבה המסותרת, שבשעת הניסיון היא הופכת לאהבת השם נגלית. וכל ההיסטוריה של עם ישראל, הדברים האלה משתקפים גם במציאות. על זה אומרים חז"ל, בוא נלמד ביוסף. דווקא בשעות האלו, אדם מוציא מתוכו כוחות של איך אעשה הרעה הזאת לאלוקים. מוסיף על כך השפת אמת. יוסף עמד בניסיון, הוא הטביע את התכונה הזאת של עמידה בניסיון גם לדורות הבאים בתוך כל כלל ישראל. ולא סתם איזה מאורע חד פעמי שקרה ליוסף בלבד. ולכן חז"ל אומרים שיוסף מחייב את כל הדורות, ולא רק באופן אישי, את יוסף עצמו. אותו רעיון מצינו בחנוכה. אנחנו אומרים את תפילת על הנסים, שמודים לקדוש ברוך הוא על הגבורות ועל התשורות וכדומה, ולבסוף אומרים, וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו להודות ולהלל. למה מדגישים את הנושא הזה, שחכמים קבעו את שמונת הימים? לא מצינו בעל הנשיאים את הנוסח הזה, שקבעו ביום הפורים שהוא יהיה כך וכך. הפירוש הוא, כי כל דבר נעלה, שנעשה על אחד מאבותינו בדורות הקודמים, זה לא אירוע חד פעמי שרק היה איתו, אלא זה דבר שהטביעה בטבע של הזמנים האלו הנהגה חדשה. אומר בעל שות שואל ומשיב, לכן בברכת המזון בימי החנוכה. כשאדם שכח לומר את העל הניסים, יאמר בסוף ברכת המזון, הרחמן הוא יעשה לנו ניסים. על אף שידוע שלא מבקשים על מעשה ניסים, אומר בעל שוט שואל ומשיב. בזמן חנוכה אגריש ברוך הוא קבע את הטבע של העולם באותם הימים. וההנהגה הניסית שהייתה בשעתו בחנוכה, של רבים ביד מעטים וכדומה, זה דבר שהוקבע בטבע של אותם הימים של חנוכה. והטבע של ימי החנוכה הוא שההנהגה היא ההנהגה ניסית, כמו שהיה בשעתו. ולכן כשאדם מבקש הרחמנו יעשה לנו נסים בתוך ימי החנוכה, זה לא בקשה של מעל הטבע, זה בקשה שזה הטבע של הימים הללו של ימי חג החנוכה. וזה מה שהתכוון השפת אמת. יוסף שעמד בניסיון, הוא הטביע לדורות הבאים את היכולות לעמוד כל איש בניסיונו שלו. שבת שלום ומבורך.